Would you be my friend tomorrow? If you were my lover today. Go! Yeah! Yeah! To my confession. Come on! אתה זוכר מה הוא אמר לי? הוא חייב בשתי רגליים. אנחנו כאן עם פוניס וארי. פוניס, אתה כבשת צמד היום, וארי, אתה החזקת את ההגנה. איך היה המשחק? תתחיל, אתה הג'וקר שלהם. אז באמת היה משחק מטורף. היינו הכי במטה שיש. המורל עלה בבת אחת, שתי שערים שלי. אין דברים כאלה, משחק באמת מטורף. הראינו הרבה אופי וחבורה של גברים. בשוויון, מתי ידעת שהכדור נכנס? ברגע ביצה, ממש הרגשתי את זה. ועכשיו היסטוריה. ארי, איך היה המשחק? זה היה משחק מול קבוצה של... תיך. היה לנו מצלמה, אני לא זוכר מה אמרתי, אני רק אגיד שבאמת זה היה ניצחון של אופי, זה היה ניצחון של דאדה ושל קרטיס וכל מי שקשור למועדון הזה, שחבר'ה באמת עבדו קשה, וזה הגיע להם וזה מתוק וזה אמור להיות מתוק, ואנחנו נהנה מזה גם בפגרה שבוע הבא. וזה היה ניצחון של פיצוצים בגדר הספורט, זה היה משחק מאוד ספורטיבי וחזק, ויצאנו ידינו על העונה, באמת בזכות הג'וקר. היה חסר לנו לקן את ה8, אז חיפשנו ג'וקר, לא היה לנו ג'וקר, הבאנו את פול. בהצלחה.